הם, הירדנים והסורים, נותרו בלי מטוסים. אבל אנחנו לא ידענו את כל זה. כחיילים, אני יצאתי לקרב, עם באמת תחושה שאנחנו פה הולכים לקראת שואה חלילה. זאת הייתה הרגשה. וכך למעשה עלינו לירושלים, ומה קרה? אנחנו למעשה, והתוכנית הייתה שאנחנו צריכים, אנחנו עם צנחנים, צנחנים, התוכנית הייתה שאנחנו נצנח בתוך סיני להילחם ב-100,000 חיילי השריון המצרי. וכמובן זו הייתה משימה מאוד לא פשוטה, לצנוח בתוך שטח האויב. ופתאום הודיעו לנו, עולים לירושלים. הצנחנים, אצלם חשוב מאוד שכל אחד כשהוא גומר את המלחמה מקבל איתור יפה, מקבל כנפי צנחן עם רקע אדום מתחת, שזה אומר שהוא צנח מעבר לקווי האויב, פתאום לוקחים אותם לירושלים, זאת אומרת שאנחנו כבר לא נצנח. אז חלק כעסו, מה קורה פה? העלו אותנו על אוטובוסים עם המטען והרובים והנשק, נוסעים לירושלים. ולמה? כיוון שירושלים באמת הייתה מופגזת. חוסיין, מלך ירדן, פתח באש. ולמה הוא פתח? הוא פשוט מאוד, הוא אמר את זה אחר כך, אם לא הייתי פותח באש על ירושלים, נאצר, שהיה אז ראש ממשלת מצרים, היה הורג אותי. ועם היה הורג אותי. הייתי חייב לעשות משהו. אז הוא פתח במלחמה על ירושלים. וכיוון שנפתחה מלחמה על ירושלים, אז שלחו אותנו הצנחנים, כיוון שכבר לא היה צריך אותנו בסיני. כיוון שהשריון בינתיים מתקדם בתוך סיני, אז לא היה צריך את הצנחנים. אז לקחו אותנו לירושלים. בגלל שפה באמת ירושלים הייתה מרגזת. ואז באמת כשהגענו לירושלים באמצע הלילה, ראינו את העיר, פגזים, כולם היו במקלטים, ושמענו את ההפצצות וראינו אש נוראה, זאת אומרת אש של פגזים. ותוך כדי הלילה שלחו את הגדודים לכבוש את ירושלים המזרחית. מה שירושלים הייתה חתוכה לשניים, ירושלים היהודית, ירושלים המזרחית שהייתה בידי ממלכת ירדן. וככה שלושה גדודים פרצו את הגבול הירדני שחותך את ירושלים, והגיעו כמובן למקומות המבוצרים של הירדנים. אחד המפורסמים זה גבעת התחמושת המפורסמת, ששם נהרגו הרבה חיילים בקרב, פנים אל פנים. ועם בוקר, אולי בצהריים, למעשה כבר נכבשה כמעט כל ירושלים המזרחית, חוץ מאשר ירושלים שבין החומות, שהיא הייתה עדיין בשליטת ירדן.